יחידת אדלסון בארגון איחוד הצלה. כל המציל נפש בישראל כאילו הציל עולם מלואו. את תרומתה האדירה של משפחת אדלסון למדינת ישראל. תודה רבה לך, ראש העיר. אישה מדהימה, שמי שזכה להכיר טיפה ממנה, זכה להכיר את הטוב שבעולם. דוקטור מרים אדלסון. רציתי ששלדון יראה את זה, אבל הוא רואה את זה משמיים. שלדון ביחד עם מנהיגי הדור במאה השנים האחרונות. שמונה, שבע,